אחרי שנים רבות בהם לא נפתח בית מלון מטעם רשת בינלאומית בישראל, בשבוע הבא רשת מלונות ריץ קרלטון תפתח את המלון הראשון שלה במרינה בהרצליה מעל קניון ארנה. בניגוד לבתי מלון אחרים שמעסיקים לרוב חיילים משוחררים בתור עבודה מועדפת, בריץ קרלטון כמעט ולא תמצאו אותם במצבת כוח האדם, זאת מתוך החלטה מובנית להעסיק עובדים בוגרים ומבוגרים שכבר חוו דבר או שניים בחייהם. הגיל שיחק תפקיד ברעיונות העבודה דווקא מהכיוון השני, כשהתברר שהוא שם דגש לחפש אנשים שהם לאו דווקא צעירים. דניאל, אתה בן 60. חשבת כשהגשת מועמדות לתפקיד כאן, חשבת שיהיה קשה לך להתקבל בגלל הגיל? אני, האמת, אף פעם לא חשבתי על נושא של הגיל. הגיל הוא לא שיחק אצלי תפקיד אף פעם. כל עוד האדם בריא ומתפקד ויש לו רצון לעבוד, אני חושב שזה דבר שלא צריך לחשוב עליו. היית צריך להתפשר בשכר שלך? צריך לקרוא את המציאות. יש תקופות שצריך גם על זה להתפשר. אי אפשר לדרוש שכר מה שהרווחתי, סתם דוגמה, בתפקיד הרבה יותר בכיר. וצריכים להתנהל בהתאם לשוק. I really was very concerned, especially at my age. It's quite a tough thing to make a career change, and I'd always been in my own business from the age of 24, so for 25 years I'd never had a boss. מעבר לפוטנציאל הגברת התיירות לישראל בזכות כניסת רשת בינלאומית, המלון החדש מביא פרנסה ישירה ליותר מ-150 עובדים שהצטרפו אליו בחודשים האחרונים כבר לשלבי ההקמה. חלק לא מבוטל, וליתר דיוק 42% מהם עולים חדשים, זאת מתוך מטרה ברורה של ההנהלה ליצור מלון עם ניחוח בינלאומי. כמעט חצי מהעובדים הם עולים חדשים, כיוונו לשם, חיפשנו במרכזי קליטה, בסוכנות היהודית, נעלה, נפש בנפש. I think that because of their philosophy, in that all they want to do is like just give genuine care and concern to their guests, I think that they handpicking the people. So I don't think it's about where the person is from. I think it's about the person and what they're able to give and that they're able to fit in with the Ritz-Carlton philosophy. I think that's the most important thing.